ככה אף חברת שיווק לא תוכל להחזיק אותך בביצים. הרי מה קורה? לקוח פונה לחברת שיווק כדי שתשווק אותו, והוא לא יודע למה לשים לב, אז הוא נותן להם להוביל את הטון, ואז הופ, הוא בכיס שלהם. ואז פתאום כשהוא רוצה לעזוב, אז אף אחד לא עונה, לאף אחד אין את הסיסמה, העובד בחול או בחופשת מחלה. אפשר להימנע מכל זה באמצעות 3 צעדים מאוד פשוטים. הראשון, כל הנכסים חייבים להיות על השם שלך. הדומיין, חשבון המודעות, האתר. בדיוק כמו שאתה הולך למתווך כדי לקנות דירה, על שם מי תרשום את הדירה בטאבו? על השם שלך. דבר שני, תקציב פרסום. אתה חייב לוודא שהוא יוצא מהכיס שלך. זאת הדרך הכי טובה לוודא שהוא מנוצל ב-100% בלי עמלת תיווך. דבר שלישי, דוחות. אתה חייב לוודא שחברת השיווק שולחת לך באופן שוטף דוחות המשקפות את העבודה ואת התוצאות, או לפחות גישה למערכת הפרסום. אתה יודע כמה עוגמת נפש של משחקי כוחות היו נמנעים מבעלי עסקים אם היו רק מוודאים ששלושת הדברים האלה קורים לפני תחילת העבודה? רק ככה אף חברת שיווק לא תוכל להחזיק אותך בביצים.